When the spring light falls into winter night, hold on. היי לכם, היום אני מכינה סלט מנגולד. אפשר להגיש אותו חם ובהחלט אפשר לאכול אותו קר. למעשה הסלט הזה הוא יכול להיות תוספת נהדרת בתוך סנדוויץ', ישדרג לכם את הסנדוויץ', והוא יכול להיות תוספת לארוחה, ארוחת ערב, ארוחת צהריים, למה שתבחרו. אז הנה אני מתחילה. אנחנו נחמם שמן זית במחבת. זה ממש מעט שמן זית. נותנים לזה להתחמם. אני כבר חתכתי מראש בצל, אחד בינוני, גדול. ועכשיו אני בינתיים עד שהשמן יתחמם, אני אחתוך את עלי המנגולד. עלי המנגולד למעשה עלי סלק. למעשה המטרה שלי להוסיף כל מיני דברים שאין להם ערך קלורי רב והם על בסיס ירק, שהם למעשה ישדרגו לי ארוחות. כבר משעמם לי מהארוחות ואני לא רוצה להוסיף רק ירק פשוט כמו עגבניה ומלפפון. אני רוצה להוסיף קצת דברים יותר פיקנטיים, קצת מעוררי טעם. אז אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות. היום זה יהיה הסלט מנגולד, בהמשך אני אתן לכם דוגמאות נוספות לשדרוג הארוחות בעזרת הדברים הללו. כבר השמן בטח חם, אני אוסיף את הבצל. למעשה מחממת מעדה את הבצל עד שהוא טיפה מזעיב, ואז אני מוסיפה לו את עלי המנגולד. את עלי המנגולד אני חותכת גם את העלים וגם את הגיבולים עצמם. הכל נכנס למחבת. הבצל כבר זעוב, בצורה יפה. וכעת אני אוסיף לו את המנגולד. האש היא אש בינונית. את לעלים עצמם. אנחנו מערבבים. נותנים לזה קצת לעמוד, אחרי זה מערבבים עוד קצת, עד שזה מצטמק. ואז נתחיל להוסיף את כל התבלינים. ואת הטיבול. ניתן לנו את הטעם. מאוד מאוד חשוב בארוחות, גם בתוספות, שיהיה לנו טעם, שטעים לנו. אז כיף לנו לאכול ואנחנו נהנים מהארוחה. עלי המנגולד כבר התחילו להסתמק, אתם רואים, כבר הנפח של התבשיל הוא קטן יותר. וכעת נתחיל להוסיף את התבלינים. אז כמובן מלח ופלפל. אני הולכת להוסיף את זה היום כירק מבושל כתוספת לארוחת צהריים. כמובן יישאר, יש אפשרות בערב בארוחה חלבית להוסיף בצד את הסלט הזה. זהו, הסלט עלי מנגולד החם שלי מוכן, ואני סוגרת את האש. שיהיה לכם בתיאבון, תהנו. אז הנה עכשיו אני יושבת לאכול את ארוחת הצהריים שלי, וכן, הסלט תופס מקום די נכבד בצלחת. מה יש למעשה בעלי המנגולד? שהם למעשה לא עלי הסלק של הסלק האדום שאתם מכירים, אלא מאותה המשפחה. הם עשירים בוויטמינים, במינרלים,
יש ויטמין K, למי שככה לוקח קומדין אז צריך קצת להיזהר מזה, אבל לכל השאר אין שום בעיה. וכן, יש בזה גם אנטי אוקסידנטים, שזה נוגדי חמצון, שטוב מאוד שהם יתווספו אם אוכלים בשר בארוחה. אז הארוחה שלי מתקררת, עד כאן הפעם. ביי, תהנו בתיאבון.